ברוכים הבאים לשיעור על מזמור עין. המזמור, קצר, שישה פסוקים בלבד, מתאר בקשת המשורר להצלתו. והמזמור הזה למעשה כולו מופיע כחלק של מזמור מם בסוף הספר הראשון. ויש פה אתגר בלתי רגיל לפרשנות, למה יש פתאום מזמור כפול שכבר הופיע, כבר מכירים אותו, והוא מופיע פה בהקשר שהוא חזרה, והוא מופיע גם עם שינויים קטנים שרוב הפרשנים מגמגמים וצריכים למצוא תירוצים ודרשנות לכאן ולכאן, או בדרך הטובה או בדרך של ביקורת, שיש פה ביטוי של מקראות ופרקים בתנ"ך שיש חזרות והעתקות לא מדויקות, ולא נפרט כאן מסיבה ברורה. הפרשנות ההקשרית רואה פה אתגר מיוחד מאוד, ואני רוצה להסביר את זה אחרי שנעסוק במזמור ובעולם הפנימי שלו. המזמור בנוי בצורה מאוד יפה, בצורה חייסטית. למנצח לדוד להזכיר. אלוקים להצילני. השם לעזרתי חושה. בהתחלה הוא מבקש את עזרת השם מהר, חושה. ובסוף המזמור הוא חותם באותה תפילה. אני ואביון, אלוהים חושה לי. עזרי ומפלתי אתה, השם אל תאחר. הוא מבקש עזרה, אם בהתחלה נאמר השם לעזרתי חושה, נאמר פה בסדר חייסתי, חושה לי, עזרי ומפלתי אתה. ובאמצע מתוארים מפסוק ג' ד' הרשעים, והוא מבקש את עונשם. למעשה יבושו ויחפרו מבקשי נפשי, ייסוגו אחור ויקלמו חפצי רעתי, אבל הוא מבקש לטובת תיקונם ותשובתם. ישובו על עקב בושתם. האומרים היאך היאך, לא רק שיקלמו, אלא הוא שיחזרו בתשובה. ומי נשאר? צדיקים, פסוק ה', יסיסו וישמחו בך כל מבקשיך, ויאמרו תמיד יגדל אלוקים אוהבי ישועתך. והוא מבקש להפלת מפלת האויבים ולהצלחת הצדיקים, ואולי הדברים קשורים, כי אם הרשעים באמת חוזרים בתשובה, ישובו על עקב בושתם, הרי הרשעים נהפכים לצדיקים, וגם הם יסיסו וישמחו בך. הרשעים הם מבקשי נפשי, האומרים היאך היאך, והצדיקים הם כל מבקשיך, וגם הם ויאמרו תמיד. יש פה העמדה של הרשעים והצדיקים זה מול זה, שבמרכז עומד הפסוק יסיסו וישמחו בך. יש שמחה אחרי כל הצרות והמצוקות והמציאות הקשה, יש עתיד של חזרה בתשובה של הרשעים, ועוד יסיסו וישמחו בך כשהעולם יהיה מתוקם. אם כן, העולם הפנימי של המזמור הוא, יש מציאות קשה והמשורר מתפלל להצלתו, אבל הוא רואה דרך לתיקון שבסופו של דבר תהיה שמחה וססון לבריאה על ידי תיקון המצב. ועכשיו נגיע להשוואת שני המזמורים. וכפי שנראה פה, המזמורים כמעט זהים, יש כמה הבדלים קטנים מאוד ביניהם, שאותם אני רוצה עכשיו להסביר. עצם העובדה שיש חזרה היא קשה מאוד, מופיעה במקרא בעשרת הדיברות, בנבואת ישעיהו ב' ובמיכה ד' זה מופיע, והרבה פעמים הפרשנים לא טורחים להסביר ולא רואים בזה עניין רב. הפרשנות ההקשרית חוגגת פה ובעצם מתמקדת על השאלות האלה, גם להבין את ההבדל ולהבין את הסיבה של חזרת המזמור בהקשר אחר. ואנחנו נראה פה מנפלאות הפרשנות, אם רק נתבונן בדברים בצורה נכונה. איפה עומד מזמור מם המקורי או הראשון ומזמור עין שאנחנו עוסקים בו עכשיו? מזמור מם הוא חתימת הספר הראשון. שהספר הראשון, כפי שראינו, כמעט כולו בצורה עקבית מיוחס, כל המזמורים מיוחסים לדוד. בספר השני, מזמור עין, החלק השני, אוסף שני לדוד, נון א' עד עין ב', מיוחס לדוד, סביבו בני קורח ואסף,
בספר השני בהתחלה ובספר השלישי, והאוסף השני לדוד מוקף מזמורי אסף ומזמורים של בני קורח, כפי שראינו ועוד נראה בספר השלישי. דוד פה הוא הדמות הציבורית, והדמות הציבורית שעכשיו בסוף ימיו עושה מעין סיכום וסגירת מעגל של החיים שלו, שחותם בקולו תפילות דוד בן ישי בסוף מזמור עין ב', כפי שנראה עוד מעט. אם כך, יש פה דז'ה וו. דוד הזקן, אל תשליחני לעת זקנה, במזמור הבא, עין א', פסוק ת', דוד נזכר בעבר שלו להזכיר, אבל הוא משנה את זה קצת. ונראה עכשיו את ההבדלים בצורה משמעותית ביותר. למנצח לדוד להזכיר. הכותרת אומרת בפה מלא שזה נזכר, זה דז'ה וו. הוא נזכר במה שהיה. בפסוק בדברי הימים א', פרק ט"ז, פסוק ד', נאמר שזה התפקיד של המשוררים הלוויים כשהם שרים בבית המקדש. ויתן לפני ארון השם מן הלוויים משרתים, ולהזכיר ולהודות ולהלל להשם אלוקי ישראל. מי שבא להודות ולהלל להשם אלוקי ישראל, הוא קודם כל צריך להבין, להזכיר, להתבונן. דוד במזמור עין לוקח את מזמור מם, אבל מתבונן. איך המזמור הזה, אחרי שנים רבות של החיים שלו, איך הוא כמשורר זקן, אל תשליחני לעת זקנה, איך הוא רואה את זה שנים הרבה יותר מאוחר, את מה שהיה בעבר. ויש הבדלים משמעותיים ביותר. מעבר ללהזכיר שמופיע רק בעין. במזמור מם נאמר יבושו ויחפרו יחד האויבים, מבקשי נפשי לספוטה, האומרים לי היאך היאך. במזמור עין, הפסוקים האלה מצוטטים עם שינויים קטנים. בלי יחד, בלי לספוטה, בלי האומרים לי היאך היאך. איך הם מופיעים? יבושו ויחפרו מבקשי נפשי, האומרים היאך היאך. דוד כבר פחות כואב, הוא פחות נפגע. הוא לא בשדה הקרב כפי שהיה במזמור מם. הוא זקן, הוא משקף את מה שהיה בחיים שלו כבן אדם זקן שיושב בבית המלכות שלו, ונזכר באויבים מבקשי נפשי. זה שרצו להרוג אותו זה נכון, אבל זה כבר לא, החרב שלהם לא יושבת לו כבר בצוואר. הוא כבר לא חי את הסכנה שלהם ביום יום שלו. לכן הוא משמיט יבושו ויחפרו יחד, ואומר יבושו ויחפרו. מבקשי נפשי לספוטה, מבקשי נפשי. יתרה מזאת, וזה הבדל מושלם, שהפרשנות ההקשרית מגלה את זה ורואה פה את אמיתה של תורה. במזמור מם, כיוון שהוא כל כך סובל מהאויבים, הוא אומר על האויבים, ישובו, ישומו על עקב בושתם, האומרים לי היאך היאך, שהם יהיו בושה וחרפה, יהיו שממה. ישומו, שממה. המזמור שלנו, שהוא עוסק במזמור עין ב', גם בהמשך, בתיקון, והוא רואה את זה בצורה הרמונית, איך שלמה ממשיך את החוויות הנוראיות שלו לקראת תיקון העולם בדורות הבאים, במקום ישובו על עקב בושתם, הוא אומר ישובו על עקב בושתם. הבושה, בית שין, תגרום להם לתשובה, ישובו, שין בית. גם הרשעים יוכלו לתקן, והבושה שלהם תהיה להם לתשובה. וזה שינוי, טרנספורמציה מדהימה של דוד הלוחם בשדה הקרב מול האויבים שמבקשי נפשי לספוטה, והוא מנסה להרוג אותם, לנצח אותם, ישומו על עקב בושתם. עכשיו הוא אומר להזכיר, יהיה תיקון העולם וכולם ישובו על עקב בושתם, ואולי גם הם יסיסו וישמחו בך, כפי שנאמר במזמור שלנו. המזמור שלנו אומר בסוף, ואני אני ואביון, אלוקים חושה לי. המזמור מם, מזמור מם אמר, ואני אני ואביון, השם יחשוב לי. למה ההבדל? כי במזמור מם ומם א', אנחנו שומעים את האויבים, כל שונאי עליי יחשבו רעה לי. במזמור מם נאמר, אבל אתה השם רבות עשית, אתה השם אלוקיי, נפלאותיך ומחשבותיך אלינו
אין ארוך אליך. אתה חושב עלינו. אנחנו כמעט נהרגים, כמעט נשמדים, אבל אתה חושב עלינו בשעה שהאויבים חושבים עלינו. אז המשורר אומר, ואני, אני ואביון, השם יחשוב לי. אבל פה הוא רוצה כבר מיד את התיקון במזמור עין, והוא אומר, ואני, אני ואביון, אלוהים חוש עלי. ודאי שאתה חושב עלינו, אני כל החיים זכיתי לחסדי השם, אבל עכשיו אני רוצה כבר לראות את התיקון, חוש עלי במזמור עין. וכמובן, ועל זה דיברנו בהקשר אחר, מזמור עין הוא חלק של האוסף שהוא בשם אלוקים, ופה יש משחק מופלא, שבמזמור מם נאמר רצה השם להצילני, השם לעזרתי, והוא מתפלל, יאמרו תמיד, יגדל השם, אבל בסוף הוא אומר, ואני אני ואביון, אדוני יחשוב לי עזרתי ומפלתי, אתה אלוהי אל תאחר, אבל הוא בעצם רואה את מידת הדין של אלוקים, במזמור מם. במזמור עין, למרות שזה מזמור שהוא כולו אלוקים באוסף, ממזמור מם ב' עד פ' ג', אלוקים להצילני, השם לעזרתי חושה. הוא מצטט, אבל גם משנה. ויאמרו תמיד, יגדל אלוקים אוהבי ישועתך. אבל, והוא אומר בסוף, אלוקים חושה לי. אבל בסוף, מרוב התחושה שהעולם עוד מעט יתוקן, הוא אומר, עזרי ומפלתי אתה, השם, אל תאחר. הוא מרגיש את הקרבה בניגוד שמות השם פה מתהפכים בהשוואה למזמור מם, ויש פה תיקון ותקווה לרחמי השם. נסיים רק שמזמור עין, שהוא בעצם פרגמנט, חלק של מזמור מם, עומד פה בפני עצמו ומשתלב בצורה נפלאה, מושלמת, בתפילות האחרונות של דוד הזקן. דוד בחר כביכול כזקן את מזמור מם י' ד' עד י' ח' ושיבץ את זה כאן, כי המושג שמחה ישועתך יבושו ויקלמו ואני ואביון שראינו במזמורים הקודמים משתלב כאן בצורה מופלאה, שדוד ישקף את העבר שלו, יסגור את המעגלים של החיים שלו, אבל יביא את זה לתיקון ולתיקון העולם, כפי שנראה בשני המזמורים הבאים.